טוב, תקשיב, האייטם הבא זה כאילו בהזמנה בשבילי, כי תכף אני עוברת דירה, ואני בדיוק בשלב שאני מסתכלת על הכל, והנושא של היום הוא טפט, שזה אחד הדברים שאני בדיוק חושבת עליהם, כי אם פעם, אתה יודע, זו הייתה קונוטציה כזאת של בית סבא וסבתא, עם הפרחוני, אז היום יש הכל מהכל, וגם חומרים אחרים, וגם אפשר לשחק איתם עם המראה העיצובי של הבית. בקיצור, בנושא הזה הגיע אלינו נרקיס רובין ברזני, מעצבת פנים, שאת הולכת לעשות לי סדר מהכל. הולכת לעשות לך סדר ולהפוך את הבית שלך להרבה יותר נעים ויחסית באמצעים פשוטים. אז היום אנחנו באמת נדבר על טפטים. טפטים, היום המגוון הוא מאוד מאוד עשיר. הם משדרגים את החלל בצורה מאוד מאוד קלה יחסית. הם נותנים אופי לבית ומרעננים אותו. ואני חושבת שאני כמעט בכל בית שלי מכניסה אלמנטים של טפטים. פעם באמת אנחנו זוכרים את הטפטים בבתים של סבא וסבתא, כשכל הקירות היו מוצפים בטפטים, וזה היה חונק אותנו. גיאומטרי כזה היה. היה גיאומטרי, והיה פרחוני, והיה צהוב וכתום, אם אתם זוכרים. אז היום העולם של הטפטים הוא מאוד מאוד עשיר. הם מגיעים גם בחומרים טבעיים, הם תלת-ממדיים, הם הופכים את המראה של החלל לעשיר. תחשבו שאני נכנסת לחדר השינה, וכל אגב מיטה הוא עם טפט בשחור וזהב. אוקיי? שזה כאילו מצד אחד אנחנו אומרים, וואו, שחור וזהב, אבל תחשבו שזה אגב מיטה שלכם. אתם נכנסים לחדר, זה הופך את החדר לאיזשהו מראה דרמטי ומעניין. כשאתם הולכים לישון, הטפט בגב שלכם. אז אתם בעצם נרדמים, שנתכם ערבה, ואתם לא פוגשים בטפט. כנ"ל בסלון, אני מכניסה אפילו טפטים היום גם לפינות אוכל, לחללים של הסלון. תחשבו על קיר בסלון, שאתם רוצים להשאיר אותו בצורה יחסית פשוטה, או מישהו רוצה לרענן את הבית, ואני תמיד אומרת, גם דירות שכורות. כי גם דירות שכורות, או אני עושה המון דירות Airbnb, כשאתם נכנסים לבית מלון, מה יוצר לכם את הדרמה שאתם אומרים, וואו, וישר שולפים את הטלפונים? הקירות העשירים. קיר כוח. קיר כוח, בדיוק. ישר כולנו שולפים את הפלאפון, עושים סיור בחדר, לא כי הקיר לבן, כי הקיר עשיר, עם טקסטורות. יש אפילו טפטים מקטיפה. תחשבו שאתם נוגעים בקיר, והוא כולו מקטיפה. כמה עשיר זה, כמה זה מעניין, כמה זה... כל החושים עובדים. זה גם סוג של הפיך, זאת אומרת, זה משהו שאתה יכול לשנות תוך כמה שנים. מאסת בטפט שהיה לך, אתה מחליף לטפט אחר. לגמרי, לגמרי. ויש את החנות הוותיקה, גולדשטיין טפטים, שהיא ותיקה בתל אביב, שבעזרתם אנחנו הופכים כל חלל למשהו מיוחד. הם מביאים את הטפטים הכי חדישים בשוק. יש טפטים, תחשבו על טפטים מבמבוק. טפטים מקליפות של עץ בננה. טפטים מאבני מינרל. טפטים מדהימים. זה אפילו טפטים מפורניר, נכון שאנחנו מכירים היום ששמים בקירות של סלון, אפרופו לשדרג את החלל, אנחנו מכירים את הפלטות עץ שבאים וצריכים להניח אותם על הקיר. את מדברת על חיפוי. טפטים היום הם חיפוי. טפטים זה ממש שם נרדף לחיפוי קיר. וכל טפט מדביקים באותו אופן, כי אמרת פה אבני חן, עניינים וזה, אז הכל הדבק, הקמח הזה שמערבבים לגמרי, זה הכי פשוט בעולם לביצוע וליישום. הכי פשוט בעולם. זה מגיע בגלילים, גם הפורנירים, גם הרפיה, גם הקליפות בננה. הכל מגיע בצורת גלילים ארוכים, כמו שאתה מכיר, פותחים את הגלילים, שמים את הקמח והדבק מדביקים על הקיר ומניחים אותם, ותחשבו שאם נמאס לכם עם הטפט אחרי כמה שנים, כמה פשוט זה להוציא ולהחליף, ולהפוך את החלל פתאום למשהו אחר. כן, לעומת נגיד להתחיל לצבוע שוב. שזה סרט, שלהתחיל לצבוע זה מלכלך, וזה גם צבע אחיד, הוא לא מעניין. תחשבו אפילו, תן לכם ככה איזשהו שירותי אורחים. אנחנו רגילים לשים, אפרופו את משדרגת את הבית ומשפצת. תחשבי על שירותי האורחים שלך, שבדרך כלל שמים חיפויי קרמיקה בשירותי אורחים, נכון? אז כל השירותי האורחים נראים פחות או יותר דומה. אם אני מכניסה טפט של ג'ונגל, טפט של מינרל, טפט של רפיה, טפט של במבוק, זה הופך את שירותי האורחים לדרמה כמו במסעדה. ויחסית מה עשיתי? לקחתי קמח מים, הדבקתי, הנחתי על הקיר, וואו. חדרי ילדים, עכשיו הילד רוצה גרפיטי על הקיר. לא בא לכם לתת לו לקשקש על הקיר, נכון? או להביא מישהו שיעשה לו גרפיטי. כן, סליחה, אמא, זה בדיוק מה שהיה לי בחדר. מלא ספריים בדיוק. I love Backstreet Boys. ואמא עם התקף לב. כתבתי את השם שלי באנגלית. גם משהו. לכולנו זה היה, לכולנו נמצא את התקופה הזאת, והיום הילד יכול לבחור את השם שלו ואת טביעת החותם האישית שלו. אנחנו יוצרים לו טפט אישי, שזה טפט מדבקה על הקיר, ומדביקים אותה על הקיר. האמא נושמת רווחה, הילד בשמיים, וכל הצדדים מרוצים. וכנ"ל לכל חלל. אם זה בחללים פרטיים, ואם זה לחללים ציבוריים, זה באמת באמצעות דרך פשוטה יחסית,
להפוך חלל למשהו אחר. ואני רשמתי לעצמי את כל הדברים האלה, כולל הקליפות עץ בננה. קליפות בננה. זה יגדל בננות, תכירי, יגדל בננות? לא, אבל אתה תוכל למשש אותו. תשקה אותו אולי. בדיוק, אולי תשקה אותו. טוב, נרגיס תודה רבה. רובין ברזני, תודה רבה. בשמחה. 13